טוב, אם הסל מוצרים שלנו מכין שניצל, שניצל בקר אמנם, אז כדאי שנכין שניצל באותה הזדמנות. שניצל, מאחר ואנחנו כבר באווירה אסיאתית בכל התורנית הזאת, אז שניצל בנוסח אסיאתי אפשר לומר. שאליו נצוות גם סלט בנוסח אסיאתי. לגמרי. אז אני מתחיל מהבשר. שניצל בקר כמובן. שאליו אני מוסיף כמובן מרינדה, מכל הסיבות הידועות. הוא יהיה יותר עסיסי, הוא יהיה יותר טעים, הוא יהיה יותר רך. בזמן שהוא עושה את זה, אני על הסנופיז, אפונת שלג, או אפונה סינית. אפשר לאכול אותה טריה, היא מאוד טעימה גם טריה, אבל לסלט הזה אנחנו נחלוט אותה לרגע קל במים רותחים. ממש כמה שניות ואפשר לסנן, זה לא צריך הרבה זמן. אני מוסיף למרינדה שלי שתי כפות רוטב סויה, שתי כפות מירין, מעט שבבי צ'ילי חריפים, וג'ינג'ר מגורד. ואת זה אני מערבב טוב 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 את הבשר עם כל חומרי המרינדה, שגם השום, גם הג'ינג'ר, גם הצ'ילי, יעפו טוב טוב את הנתחים. את יכולה לבקש שתזוז לכאן שאני אחתוך פה פטריות? אזוז לכאן שתחתכי לך פטריות. אני מודה לך. אני את פירורי הלחם ופירורי הפנקו, פנקו, מי שלא יודע, זה מעין פירורי לחם יפנים, שהם הרבה יותר גדולים והרבה יותר אווריריים והרבה יותר פריחים מפירורי לחם רגילים. הנה פירורי הפנקו, אני מערבב אותם עם כוסברה קצוצה. מערבבת הציפוי שלי יכיל גם פירורי לחם וגם כוסברה. ולכאן, לצלחת שלישית, כמו בכל שניצל, אני טורף שתי ביצים. לפטריות אני מוסיפה את האפונת שלג שחלטנו, וגם שועית ירוקה שגם חלטתי. אני טובל בביצה, בפירורי הלחם עם הכוסברה, בפנקו יותר נכון. חופן עלי ננה, נדיב מאוד. חופן נדיב של כוסברה קצוצה גם לתוך הסלט. אנדיב בשני צבעים, אחד לבן, אחד סגול. עשיתי גם צ'ילי, תמרה, זה בצל ירוק. בטח, בטח, אני פשוט עוד לא הגעתי לשם. הצ'ילים כבר מוכנים, תמרה. אני ברשותך אכיל את הרוטב בינתיים. בסדר גמור. לקערית הזו אני מוסיף שלוש כפות מירין, שלוש כפות רוטב סויה, מיץ מילאים אחד, כף אחת של דבש שתיתן מתיקות, שתאזן ככה את כל הטעמים של הדבר, של הרוטב שלנו. מעט שבבי צ'ילי חריפים. ג'ינג'ר אחד מגורר, בערך כפית. תני לי שתי שיני שום שם, תמרה. אני דווקא נורא אוהב את הרעיון שהשניצל חם והסלט שמתחתיו הוא קר. זה באמת עוד פעם נותן סוג של רעננות נחמדה למנה הזאת שכאילו שניצל, אבל... אבל זה אומר שאת ההרכבה צריך לעשות מהר וברגע האחרון. אחרת כל הסלט הזה... לא, אז מה שאפשר לעשות זה להכין את הסלט ככה מראש, את הרוטב לחוד ואת הערבוב של הרוטב עם הסלט. אני אומרת, אז את ההרכבה של כל הקומבינציה הזאת לעשות צ'יק צ'אק ורגע לפני ההגשה. תערבבי את זה לתוך הסלט. עכשיו, הסלטים האסיאתיים, בניגוד לסלטים המערביים, כמעט אף פעם לא מכילים שמן ברוטב שלהם. והמעט שמן שיש הוא בדרך כלל שמן סומסום, שהוא לצורכי טעם בלבד, שמים כפית, לא יותר. זה אחד ההבדלים בין הסלטים המערביים. אבל כי מה, יש איזה אג'נדה בעניין הזה? לא, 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 זה פשוט עניין תרבותי. אהה.
אני מפזר קצת סומסום שחור קלוי. וגם מוסיף שני חצאי לעם למנה. טדאם! טדאם, לחתוך לך לגודל ביס? כן. אני ליידי. שלא יתקלקל לי האיפור. זה גודל ביס או זה גדול מדי? זה גודל ביס גדול, אבל אני אזרום איתך על זה. איזה הבדל יש שבשניצל יש מרינדה? והכוסברה בפירורי לחם, זה יופי. זה היתרון שבמטבחים האסיאתיים באמת. כמו שתמרה אמרה מקודם ובצדק, יש בזה משהו קל וכל כך רענן.